שלום חברים, כאן מובי גיא, והלכתי לראות את הסרט המחזמר, הרימייק, ילדות רעות החדש. בסרטון הקודם שאני עשיתי, אני דיברתי מאוד בפרטים על מין גרלס המקורי. אני לא אחזור עצמי יותר מדי, אני רק אגיד שזה בהחלט אחת הקומדיות האהובות עליי. ואחד מסרטי הסאטירה הכי טובים כאילו שעשו על הוואי של תיכון באמת. ובגלל שהסרט המקורי כל כך קרוב לליבי, אני לא הייתי באיזה ציפייה מיוחדת למחזמר הזה. שמעתי שהוא הצליח ושהוא כן קיבל ביקורות טובות מאוד, אבל אם לומר את האמת, אני אף פעם לא התחברתי כל כך לרעיון של סרט שמוסס על מחזמר שמוסס על סרט. העילה של הסרט הזה זה בדיוק כמו העילה של הסרט המקורי. קיידי אהרון עוברת מאפריקה לתיכון זה אחרי שהיא הייתה קודם בלימודי בית במשך שנים. היא מתחברת עם ג'ניס ודמיאן שמעודדים אותה באיזשהו מובן גם אחרי שהיא כאילו מצטרפת לפלסטיקס כזה, כאילו לעזור לה, לנסות להפיל את שלטון הרוע הזה של רג'ינה ג'ורג', והיא עוברת שינויים על הדרך והיא די נהיית כמו רג'ינה על הדרך, רק שפה יש שירים. זה כל ההבדל. אני אוציא את זה כבר עכשיו מהשרפת שלי את זה. Mean Girls המחזמר הוא כל כך, אבל כל כך לא פאץ'. אני אתן לסרט את זה. בהיבטים המוזיקליים שלו הוא עושה עבודה לא רעה בכלל. לא עפתי על הנאמברים, אבל המוזיקה כעצמה היא די טובה. אני יכול להבין למה אנשים כן אהבו הרבה מהשירים האלה. ממה שהבנתי, היו הרבה יותר במחזמר, והרבה מהם הורידו. אז זה די אולי דאונגרייד באיזשהו מובן. אבל הנאמברים היו עשויים די טוב, הכוריאוגרפיה הייתה טובה, הסצנות המוזיקליות באמת כאילו נראו טוב, והיו ערוכים טוב, הייתה עבודת מצלמה די טובה. היה גם כיף לראות את טינה פיי וטים מלוס חוזרים לתפקידים שלהם בתור המורה גברת נורברי והמנהל של בית הספר, שכאילו הם פשוט, הם היחידים מהקאסט המקורי שכאילו אשכרה ממש חזרו לתפקידים האלה, והאמת הם סיפקו את הבדיחות הכי טובות שהיו בסרט וכן גרמו לי לחיוך כמה פעמים. וגם הקמאו של לינזי לוהן היה נורא נורא נחמד. אוקיי, זה כל הדברים החיובים שהם להגיד על המחזמר. כל שאר הדברים בו, לא רק שהם לא עובדים, הם אשכרה מביכים וביזיוניים לעומת הסרט המקורי. קודם כל, הסרט הזה הוא לא מצחיק. Mean Girls הוא בבסיס שלו קומדיה. אז אתם יודעים שזה אמור לאשכרה להצחיק, נכון? כמובן שהם החזירו הרבה מהמשפטים האיקונים שהיו בסרט המקורי לפה בשביל לתת לנו איזה כאילו זריקת נוסטלגיה, אבל הם אשכרה הצליחו לגרום להם לא להיות מצחיקים. הם ממש הרסו את המשפטים האיקונים האלה. You look really pretty. Thanks. Do you agree? You think you're really pretty? Oh, I don't know. הטיימינג של הבדיחות בסרט הזה היה נוראי. סצנות שהם פעלו לשחזר אותן באיזשהו מובן מהסרט המקורי, לא רק שלא היו מצחיקות ולא עבדו, הם היו מביכות ממש. זה הרגיש כמו משהו שילדים בתיכון מנסים לשחזר סצנה מסרט גדול בשביל פרויקט. זה הרבה קשור למשחק שאני אדבר עליו עוד מעט. עם כמה שציינתי חיוב את זה שהנאמברים המוזיקליים הם סבבה ועשויים די טוב, הם באופן נוסף די הרסו הרבה את ההומור בסרט. באופן הגיוני הם שמו שירים בכמה מהסצנות הכי גדולות של הסרט המקורי. אבל הבעיה היא שבגלל שיש התמקדות בנאמבר המוזיקלי, זה כאילו שואב את כל ההומור מהקטע הזה. בגלל ההתמקדות בנאמבר זה שם הרבה פעמים את הסצנה ממש ברקע כזה, בצורה שהיא כבר לא מצחיקה יותר, וזה הגיע לרמה שזה הפך את הסצנה להיות אגבית ממש. אני גם יכול להגיד שלא התחברתי כל כך לעובדה שהם ניסו לשלב כל כך הרבה טיק טוק בתוך הסרט הזה. היה בזה משהו מאוד דייטד ומוזר בזה שהם פשוט עברו פתאום
מסך כאילו כמו של טלפון. הסרט המקורי גם עבר צנזורה פשוט ביזיונית. נכון אמרתי על Mean Girls שיש משהו יפה בזה שהוא לא פחד להיות פוגעני, כי זה סייע בהצגת אותנטיות של איך בני נוער מתנהגים, שאני אגלה לכם את האמת, הם עדיין מספרים בדיחות פוגעניות ועדיין מעלבים, סוג הדיבור שלהם לא כל כך השתנה ב-20 שנה האחרונות. כל בדיחה שהייתה לה איזושהי קונוטציה מינית, או הייתה יכולה להתפרש כפוגענית, או בדיחה עם מזכור ללהט"ב, הוא כחדה מהתסריט הזה. מהבדיחה על המורה שיש לו רומן עם תלמידות, לאיך הם מנסים להשפיל את רג'ינה, לאשכרה מה שפאקינג כתוב בברנבוק. הם כל כך צנזרו את הברנבוק, שאשכרה מה שרג'ינה כאילו רושמת על עצמה כביכול, אתם יודעים שזה כאילו איזה נקודת מפנה כזאת בסיפור, היא רושמת פאגליקאו. נוני? הם עד כדי כך צנזרו את הסרט הזה שהמילה סלאט כמעט לא מופיעה בו בכלל. זו דוגמה טרגית נוספת לאיך תרבות הביטול מצנזרת ובכך הורסת קלאסיקות. כי שוב, בני נוער מקללים, הם מספרים בדיחות פוגעניות, הם מדברים מסריח אחד כלפי השני וגם משתמשים בשפה גסה. זה החיים, זה אותנטי. אל תנסו למכור לנו שזה לא. הסיפור של המחזמר הוא די מדויק למקורי. הוא עובר באותן נקודות, רק שהוא עושה כמה דברים. אחד, הוא לא מצחיק והורש סצנות אייקוניות. שתיים, הוא גם מרגיש שהוא ממש רץ. הוא לא לוקח רגע לעצור ולהבין את הדמויות או את הסיפור, או לתת לנו זמן להתעמק בהן יותר מדי, וזה נורא מוזר שהסרט הזה רץ כל כך מהר ומנסה להגיע נורא מהר מנקודה A לנקודה B, כי המחזמר הוא יותר ארוך בזמן שלו מהסרט המקורי. וואו, אני מקבל פה פלשבקים לרימק למלך האריות. ושלוש, הסרט הזה הורס את הדמויות. ואיך הוא הורס אותן? כמו שרימי גרוע יודע לעשות, בעזרת ליהוק נוראי. הקאס של המחזמר הוא לרוב חיוור ביחס למקור, וכשהוא לא חיוור ביחס למקור, הוא מביך. הנערה שמשחקת את קיידי כל כך משעממת, ואין לה אף חן כמו שהיה ללינזי לוהן. ומה שהם גם עשו, הם הפכו את הדמות של קיידי לחלולה ולמאוד לא אהודה. גם עם השינוי שהיא עברה בסרט המקורי, שהיא נהייתה כמו רג'ינה, קיידי עדיין נשארה אהודה וסימפטית. פה אני לא יודע אם זה הבמאי, או שזה השחקנית יותר מדי, או שזה הכתיבה, אבל הם עשו את קיידי ביץ'. מי שמשחקת את גרצ'ן בסרט היא גם פשוט מביכה. אין לה אף אחת מהיכולות הקומיות שהיו ללייסי שבר. כמה מהרגעים הכי מצחיקים שהיו לגרצ'ן מהסרט המקורי, אשכרה מוכחדים על ידי התפקיד הזה. אבל בעיניי הכי גרוע הם עשו לדמות של ג'ניס. עכשיו לא דיברתי עליה יותר מדי בסרטון הקודם, אבל כן חשוב לי להעביר את הנקודה עכשיו. הדמות של ג'ניס וכל הנושא הזה סביב השמועה שהיא לסבית, נועד להעביר נקודה בעיניי נורא מעניינת של מה שמועות יכולות באמת לעשות לבן אדם, וכמה אולי הוא כל כך ייכנס לווייב של הוא רוצה לנקום, שהוא אשכרה יגרור חברים שלו לתוך הסיפור הזה. וחשוב לציין שעם כל הדברים האלה ג'ניס עדיין הייתה די אהודה, אבל חשוב להבין שהיא גם הייתה ילדה רעה לא פחות מהאחרות שם. המודעות הזאת היא גם הייתה חלק מאוד מרכזי בדמות שלה. עכשיו, אני מאוד אוהב את האולי קראוואלו, אני ממש אהבתי אותה במואנה, אבל פשוט אין לה את הצ'ארם שהיה לליזי קפלן בתפקיד הזה. אבל מצד שני, הסרט פועל להציג את הדמות של ג'ניס כדמות של צדיקה, חסודה, עם נאמבר שלם והכל. אבל חשוב לציין שהיא עדיין עושה בסרט הזה את אותם הדברים שהיא עשתה בסרט המקורי. היא עדיין גוררת את קיידי למסע נקמה שלם ברג'ינה. ההבדל הוא שפה אין את מה שאמרתי בהתחלה, אין לג'ניס את המודעות הזאת. ובעיניי כל השינוי הזה והמודעות מסתכם בזה שהמחזמר בחר להשמיט את המשפט הזה. Regina George know we're mean. ואני לא רוצה לחשוב שהסיבה שהם מציגים אותה ככה זה בגלל שבמחזמר הם החליטו שהיא רשמית לסבית. הכי טובה מכל הקאסט החדש זו תכלס ריינה ראפ שמשחקת את רג'ינה ג'ורג', שכבר שיחקה אותה גם בברודווי. היא בסך הכל סבבה בתפקיד הזה, והיא בלי ספק הזמרת הכי טובה מכל הקאסט. הבעיה היא שהיא פשוט מרגישה כמו חיקוי של רייצ'ל מקאדמס. אני לא רואה פה דמות שמופיעה על המסך.
אני רואה פה שחקנית שמנסה להעתיק עבודת משחק של שחקנית הרבה יותר טובה ממנה. Stop trying to make fetch happen. It's not going to happen. Stop trying to make fetch happen. It's not going to happen. אני חושב שזה גם לא הועיל לעובדה שהמחזמר הוריד הרבה מהרבדים שהיו לרג'ינה ג'ורג' בסרט המקורי. והפכו אותה ל... אתם יכולים לנחש. קווין בי ביץ' פלקטית וחד מימדית. המחזמר הזה הזכיר לי למה אני לא אוהב את הרעיון של סרט שמוסס על מחזמר שמוסס על סרט. לרוב חוץ מלהוסיף שירים הם כמעט לא משנים כלום בסיפור. רק פה המחזמר הלך וצנזר באכזריות את המקורי ופגע בכך גם במה שהפך אותו לאיקוני וטוב. העובדה שהוא הבין את הוואי התיכון. המחזמר כמעט לא נותן במה לסאטירה ומאוד מתמצת גם את הרעיונות של המקורי. אם נהניתם מהמחזמר הזה, אחלה לכם. אבל אם לסכם את החוויה הצפייה שלי מהמחזמר הזה, תפסיקו לנסות לגרום לסרטים שמוססים על מחזות זמר שמוססים על סרטים לקרות. זה לא הולך לקרות. ציון סופי לסרט, אקדחון וחצי מתוך 5. עד כאן מובי גיא, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תלחצו על לייק, ואל תשכחו להירשם לערוץ ולחוץ על פעמון הקטן ליד כפתור סאבסקרייב, כדי להיות מעודכנים על כל סרטון שזה בעתיד. ותכתבו לי בתגובה הסרטון, מה אתם חשבתם על מין גרלס המחזמר? ועד הפעם הבאה, ושאני אצא הביתה, אני הייתי מובי גיא. ביי.